לפאנל הבא, אני שמחה להזמין שוב לבמה את כפיר פראבדה שהנחה את הפאנל. והפאנליסטים שלנו, אפי כהן מדאטורמה, אפרת רביד מקליקטל, מזי גלור מ-IBM, ארי רוזנשטיין מסימילר ווב, ואפרת פנינגסון מ-VSS אורקה, מקווה שאמרתי נכון. ההגדרה המילונאית של פאנל מפואר. אנחנו הפאנל הזה ממש, אני חושב שהתוכנית תוכן עובדת ממש טוב, כי היא בדיוק מגיעה אחרי מצגת שבה למדנו על כל מיני כלים מגניבים שאפשר לעשות בהם שימוש בכל ארגון מרקטינג, והפאנל הזה ידבר קצת על למה לעזאזל אנחנו צריכים את כל הבלגן הזה, אוקיי? יש לנו כאן מגוון אנשים שמגיעים מחברות שונות. נקודה אחת חשובה, חלק מהחברות כאן על הבמה מוכרות פתרונות שונים בתחומי המרקטינג טכנולוגיז, אבל כולם פה יבואו ויספרו על סיפורי המרקטינג שלהם, ולא יספרו על סיפורי המוצר שלהם, נכון? כמו שדיברנו על זה מראש. יש לי כאן קודם כל את אפי מדאטורמה, CTO ואחד היזמים, נכון? נכון. יש לי את אפרת מקליקטל, אפרת נוספת, אפרת פניקסון, מ-Via Access Orca, לא עושה שום דבר שקשור, לא מייצרת שום מוצר שקשור לתחום, רק משתמשת, היא משלמת לאנשים האחרים פה על הבמה. מזי גלור, מה-CMO של ה-IBM, וארי מסימילר ווב, שהשמועה אומרת שאם תישארו מספיק זמן בחדר, הם יקנו אתכם, כמו ששמענו בפעם האחרונה. אוקיי, אני הייתי רוצה להתחיל בשאלה מאוד פשוטה, ראינו מלא טכנולוגיות, מלא דברים מגניבים, אני אישית גיק בגמילה, מאוד מאוד אוהב את הדברים האלה, אבל בסופו של דבר כולנו כאן, בחברות שלנו צריכים להצדיק השקעות, ובאמת לדעת למה אנחנו באים ונכנסים לטכנולוגיות וכלים חדשים. ורציתי לשאול אתכם, כל אחד ואחד כאן, למה, מה התפקיד, כמו שאתם רואים היום, של טכנולוגיה שיווקית בתוכנית האסטרטגית שלכם, או ביצירת היתרון התחרותי שלכם, אוקיי? תחיל איתך יפי. אז הייתי אומר שהאתגר העיקרי שבכלל באסטרטגיה השיווקית שלנו, ואני חושב שאנחנו כחברת סטארט-אפ, אבל אני מניח שזה מאוד דומה לכל חברה שעושה B2B מרקטינג, זה בעצם להסתכל על כל הברדק הזה, שבדיוק דיברנו עליו ודיברתם עליו בסשנים הקודמים, של כמות עצומה של ספקים טכנולוגיים, פלטפורמות טכנולוגיות, שבשבילנו, בשביל להוציא את האסטרטגיה השיווקית שלנו לפועל, אנחנו בעצם צריכים להשתמש בכל אותם פלטפורמות, מערכות, שותפים, ואני חושב שהאתגר הראשון במעלה מבחינתנו זה לעשות סדר בבלגן, ולהיות מסוגלים לנהל את זה. כי איך שאני רואה את זה, ואיך שאנחנו רואים את זה אצלנו, זה אם אנחנו לא מסוגלים להבין מה אנחנו עושים והאם מה שאנחנו עושים עובד או לא עובד, אז כנראה שכל מה שאנחנו עושים הוא די ככה לא ברור. מה הדבר הכי חשוב לאנשי שיווק? להכיר את הלקוחות שלהם, נכון? בעולם הדיגיטלי איבדנו את זה. אם אנחנו מסתכלים על P&G, או על וולמארט, מה עשה אותם חברות כל כך מוצלחות? הם ישבו והסתכלו ללקוחות שלהם בעיניים. הם ישבו מאחורי הלקוח וראו בדיוק מה הוא עושה, נכון? הם ישבו מאחורי, ישבו וראו איך הוא קונה, איפה הוא לוקח את הטייד. ובעולם ה-B2B ועוד בעולם הדיגיטלי, אנחנו לא רואים את הלקוחות, אנחנו לא מסתכלים להם בעיניים. אנחנו רואים אותם כאיזה דאטה, כלינק, כקונברז'ן, יותר גרוע מזה אנחנו לא יכולים לעשות, נכון? אנחנו לא מרקטירס, אנחנו מהנדסים. וזה רע מאוד. ואני חושבת שלהשתמש בטכנולוגיה נכון, זה להשתמש בהבנת הלקוח. להבין, אם אנחנו מצליחים, ואני לא מוכרת לכם שום מוצר, כי אתם B2B ואני מוכרת B2C, אבל אם אתם מצליחים לקחת את סט המוצרים, ובסופו של דבר להסתכל לעצמכם בעיניים ולהגיד, אני מבין מזה את הלקוחות,
אני באמת יודע מה הלקוח רוצה, אוהב, שונא. אני יכול אחר כך באמת לשרת אותו, אנשי המחירות והפרודקט, אז המוצרים עונים לנו על, על מה שאנחנו צריכים. אבל אם הכל זה עוד פעם בשביל דאטה וביג דאטה ואנליטיקס וכיוצא בזה, אנחנו לא משווקים, אנחנו עושים דברים אחרים. אז זה הטוסנט שלי. אנחנו בדואט? אפרת היום החליפה אותי והיא הביאה שליפים. אני לא הבאתי שליף היום. כן, כן, זה מאוד מרשים. אני מנסה להשתפל, כי כל פעם שאני מביאה שליף, אתה אומר לי שזה לא בסדר. נכון, עכשיו נראה מה יהיה. אבל אפרת, לא אמרת לה עדיין שזה לא בסדר. אז היא תלמידה טובה, הביאה שליף. חבאתי את זה, אני טובה בשליפים. חשפתי אותה. אני רואה שני דברים. אני רואה שהטכנולוגיה מאפשרת לנו, מאפשרת לי, בתור רשת שיווק, להבין, כמו שאת אומרת, יותר טוב את הלקוח. אני מנסה לראות איך אני יכולה לקחת את הכלים הטכנולוגיים האלה ולגרום לזה שאני אכיר יותר טוב את הלקוח שלי דרך אמצעים דיגיטליים. אז אני משתמשת בכל מיני כלים ובכל מיני פלטפורמות כדי לעקוב אחרי אנשים, לנתח את ההתנהגות שלהם, לנסות לשלוף מזה מכנים משותפים בין אנשים, להשתמש באנליזות האלה ובביג דאטה הזה כדי לנסות לבוא עם תיאוריות לגבי customer journey ו-customer experience, ואז ללכת ולראות אם התיאוריות שאני הוגה הן אמיתיות או לא אמיתיות. ואני הולכת ושואלת אנשים שאלות, פונה אליהם ישירות, במיילים, בסושיאל מדיה, רואה אותם בתערוכות, ושואלת אותם האם הם באמת מתנהגים כמו שאני חושבת שהם מתנהגים. ולפעמים אני טועה ולפעמים אני צודקת, אבל הכלים האלה מסייעים לי באמת לעשות את ההסתכלות הזאת של הלבן שבעיניים יותר נגישה ויותר מדויקת ויותר חדשנית. אז זה דבר אחד. ודבר שני, אחד הדברים שב-2015 אנחנו ראינו בחברה שאני עובדת בה, זה ש-65% מהלידים שהבאנו הגיעו מאונליין ודיג'יטל. בעוד שהבאג'ט שאנחנו שמנו על אונליין ודיג'יטל היה בערך 25%. מה שמראה שבעזרת הרבה פחות כסף אנחנו מגיעים לכמות יותר גדולה של אנשים, גם האיכות היא מאוד מאוד טובה יחסית לאופליין, ואם לא הייתה טכנולוגיה ולא הייתה, לא היו כלים, לא היה מרקטינג אוטומיישן ולא היו את כל החידושים וההמצאות האלה, אין מצב שהיינו מגיעים ל-65% מדיג'יטל, כאילו הייתי צריכה לקטט רגליים ובדרכים הרבה יותר קשות מסובכות ושלוקחות הרבה יותר זמן להגיע למספרים האלה, אז יש לזה תוצאות מדהימות. והכלים האלה מאפשרים לסקייל וגרוס מאוד מאוד גדול. טוב, אז קודם כל אני אתחיל באיזשהו גילוי נאות. את הקריירה שלי התחלתי כמהנדסת מערכות, לא בשיווק. לפני כעשור עשיתי הסבה מקצועית, ועכשיו כשהטכנולוגיה תוקפת אותנו מכל הכיוונים, אני באיזשהו מקום סוגרת מעגל, מרגישה בבית יותר. עכשיו, קודם כל אני אתייחס למה שנאמר כאן, אז לי אין בעיה של ברדק, כי אני בוחרת IBM. כל כלי, האוטומציה, האנליטיקה, לא שואלים אותי שאלות, אני לא חוקרת איזה מוצרים טובים, לי זה ברור, אז זה דבר אחד. דבר שני, לגבי ההכרה של הלקוח יותר טוב, כאן אני רוצה להתייחס לשם של הכנס הזה, שנקרא B2B. אני חושבת שבין B2B ל-B2C, הגבולות מתחילים מאוד מאוד להיטשטש. זאת אומרת, וזה בעיקר בגלל המרחב הדיגיטלי, אנחנו עושים שיווק בעולם דיגיטלי, ושיווק בעולם דיגיטלי ל-B2B ול-B2C מתחיל להיטשטש. אני חושבת שבעוד שנתיים אתם כנס, תקראו לכנס שלכם C2B, שזה Customer to Business, כי בו הלקוח נמצא במרכז, וכאן אני אוסיף, אני אתייחס למה ששתיכן אמרתם. להכיר את הלקוח, תמיד זה היה נכון, אנחנו צריכים להכיר אותו עכשיו יותר. הטכנולוגיה מאפשרת לנו להכיר אותו הרבה יותר טוב, גם מהבחינה הזאת שאנחנו יכולים לקחת את האינטראקציות איתו, את הטרנזקציות, את כל העסקים שהוא עשה איתנו, וגם לקחת בעצם נתונים מהמרחב של הסושיאל כדי להכיר אותו הרבה יותר טוב. והדבר הנוסף, אני חושבת שזה אחד האתגרים שכולנו, גם ב-B2B וגם ב-B2C, זה בעצם לעשות שיווק נכון
במסע הקנייה של הלקוח. למעשה להכיר את ה-client journey ובכל שלב לתת את הערך הנכון. וכאן אנחנו מדברים על שיווק בעצם שהוא שיווק בריל טיים. זאת אומרת, באותה נקודה אני צריכה לדעת האם אותו לקוח הוא נמצא בשלב של דיסקאבר, ואם הוא בשלב של דיסקאבר, אני לא צריכה לתת לו שום מחיר, אלא רק ללמד אותו על התחום. ואם הוא בשלב של קנייה, אז כבר לתת לו איזשהו אסט לעשות טריי. זאת אומרת שטכנולוגיה היום, מבחינתי, זה גם להכיר את הלקוח, גם להבין את שלב הקנייה שלו, וגם לתת לו ערך בריל טיים. ואני חושבת שזה האתגר שכולנו מתמודדים איתו, גם ב-B2B וגם ב-B2C. אני רוצה להתחיל עם מילים, לא שלי, אבל של דן אריאלי, והוא אמר את זה על ביג דאטה, והוא אמר באנגלית, אז קשה לי לחשוב ולתגם. הוא אמר שביג דאטה is like sex in high school. Everybody's talking about it. Nobody's actually doing it. And maybe there's a few people who are doing it, and maybe they're doing it right. But you know, for the people who are doing it, they're most likely doing it wrong. ואני חושב זה ממש מתאים איפה אנחנו יושבים היום עם שיווק וטכנולוגיה. שהטכנולוגיה בתוך 5 שנים האחרונים ממש פתח ערך חדש של שיווק. יש HubSpot עכשיו, יש Marketo, יש כל מיני כלים ממש ממש חזקים וטובים שיכול לפתוח כל עולם לשיווק. אבל אנחנו רק בהתחלה, צריך להבין את לקוחות יותר טובות. צריך להבין את הדאטה שלהם, איך להשתמש, איך לקח את כל ההחלטות. ואנחנו רק בהתחלה. וחוץ מזה יש את כל העולם, יש כל השוק. איפה אני יושב בשוק? מה המתחרים שלי עושים? מה הם עושים כדי לגנוב לקוחות שלי? מה אני יכול לעשות לגנוב לקוחות שלהם? איפה אני יושב בשוק? כל הדאטה כזה גם יושב שם, גם יושב בידיים שלנו. אבל זה ממש ממש קשה, אני חושב, היום לעשות סדר מזה. אנחנו יכולים כאנשים בשיווק לקח כלי אחד או כלי שתיים ולהשתמש, להיות מומחה בזה, אבל כדי להגיע לדור הבא של שיווק, צריך להיות כזה מומחים בטכנולוגיה, ואני מרגיש היום שאנחנו רק בהתחלה. או שהטכנולוגיה תהיה יותר פשוטה. נכון. זה אני חייב לזאת שקצת קשה לי להאמין. גם לי, אבל... מדובר ב-CTO דרך אגב. כן, לגמרי. לא, אני חושב שתראה, טכנולוגיה באופן כללי אמורה להיות enabler, נכון? ואמורה לעזור לנו לעשות דברים בצורה יותר קלה ופשוטה, ואני חושב שמה שרואים בבירור, בטח בעולם הדיגיטלי, זה שכולנו בתור אנשי שיווק עובדים הרבה יותר קשה. אם משווים קמפיינים אונליין לקמפיינים אופליין, כל תהליך הפלנינג יותר מורכב, תהליך הביינג יותר מורכב, האקסקיושן, וכנראה שזה אומר שאנחנו עושים משהו לא, או שהתעשייה בעצמה עוד צריכה להתבגר, ואני כן חושב שמתישהו הטכנולוגיה כן תממש את יעודה ותעזור לנו לעשות את הדברים בצורה קלה ופשוטה יותר. אני לגמרי מסכימה שאנחנו, לדעתי, אנחנו היום בעולם של שיא התסבוך. אם ב-2012 היו 350 כלים שונים לשיווק, כמה יש היום בסוף 2015? 3,500. משהו כזה, כן. 3,500. 3,500 כלים לשיווק. כאילו זה לא הגיוני. זה לא הגיוני שלמחלקה שצריכה לעשות דברים, לקחת את, למצוא את הלקוחות, להבין מה הם עושים, להבין גם את המתחרים קצת, בעיקר להבין מי נגד מי, ואחר כך to convert them, 3,500. אם אתה בעולם IBM, עדיין, יש לך כמה עשרות כלים בטח, נכון? לא, יש לי 5, אבל הם כולם משולבים. זאת אומרת, היופי זה היכולת של כל הכלים לעבוד ולנגן. עכשיו, הקושי בכל זאת זה לבנות את התהליך. זאת אומרת, הקושי שלי זה יותר לבנות את התהליך הפנימי, כדי שאני אתאים את עצמי ל-new way of marketing. זה הקושי שלי. אני מניחה שלכם בעצם, יש קושי לבחור כלים ולבחור את הכלי המתאים, אבל הדגש צריך להיות, אחד, מה התהליך הנכון, ושתיים, כמה הכלים האלה משתלבים עם כלים אחרים. זאת אומרת, כמה הכלי שלומד על האינדיבידואל, או על הבייר שלי, יכול להשתלב עם הכלי שמטפל בג'רני, ומשתלב עם הכלי
דוגם אחר כך את ה-client experience ונותן אינפוטים ואיזון חוזר. הייתי מוסיפה שצריך ROI של כפול 4. כאילו, לכל כלי, היום האינדסטרי אומר שאם אתה רוצה לבחור כל כלי, אז סליחה, הרמקול אצלי, אז אולי אני אעביר אותו, אבל... לא, זה בסדר, אנחנו נשאו אתכם לבד, אתה צריך... יש קפה פה, כן. אתה צריך ROI של כפול 4, ואז... אז נכון שצריך אינטגרציה בין הכלים, לגמרי מסכימה איתך, ולגמרי מסכימה איתך שצריך ease of use, שאם יש לי, אני לא יכולה להשיג CTO'ים, אז אני צריכה שאנשי שיווק שהם אנשים לא טכניים ישתמשו בו, ואנחנו גם צריכים אבל צריך להבין שכל כלי שאתה קונה, עם התקציבים שדיברו בפאנל הקודם, צריך ROI של לפחות פי 4, זה היה כלל אצבע. זה נכון, אני רוצה להגיד שבנושא ROI זה אתגר. זאת אומרת, להגדיר שאני עכשיו מכניס כלי לארגון ולהגדיר את ה-ROI, אני רואה לקוחות, לא במקרה שלי, אבל מכיוון שאנחנו עובדים עם לקוחות, אני רואה לקוחות מתקשים להגדיר ה-ROI, אני יכולה להגיד למשל שחברות מזון היום, שהם עסקים של B2B, כי בעצם הם מוכרים למגה שופרסל, מבינים היום שהם חייבים להבין את הצרכן שלהם הרבה יותר טוב, ותחשבו עכשיו על ארגון כמו תנובה, שצריך להקים Data Warehouse ארגוני, ולהבין את הצרכן, הוא מעולם לא דיבר איתו ישירות, הוא תמיד דיבר איתו דרך הריטיילר, ועכשיו הוא צריך להוכיח ROI, מדובר פה בהשקעה גדולה. אז יש כמה דרכים להתמודד עם זה, best practices מהעולם, יש אפשרות להתמודד עם זה על ידי זה שאתה עושה quick wins, אתה לא מנסה את כל הקופה, אבל אני מסכימה שזה אחד האתגרים המרכזיים. הקטע יפה שיש טכנולוגיות מסוימות שהן מין פלטפורמות בסיס. אנחנו, כשאנחנו מסתכלים על זה, אנחנו אומרים, אני משקיע X כסף בטכנולוגיה מסוימת, אצלנו בחברה, אנחנו עם אייג'נסי, אבל יש לנו את העובד X, אנחנו קוראים לזה בתכנון תקציב שלנו, זאת אומרת, יש מזכורת של עובד וחצי בערך, שהיא בעצם ההשקעה השוטפת שלנו בטכנולוגיה. אנחנו חייבים לעשות את זה כי אצלנו scalability is key, כאילו בלי scalability אנחנו פשוט נמות. וגם אנחנו גיקים, כמו שאמרתי בהתחלה. אז יש טכנולוגיות מסוימות שהן כמו, אני קורא לזה ארנונה, חשמל, מים, אתה חייב אותם כדי לפתוח את היום, כמו שאם ב-95 היינו עושים פאנל כזה, אז היינו מדברים על למה אתה צריך אתר אינטרנט. היום אתה מדבר על, אוקיי, ברור שצריך מרקטינג אוטומיישן, נכון? BI עדיין לא שם, רחוק מאוד מלהיות במצב שבו מתייחסים אליו כמאסט, מתייחסים אליו כמשהו שרק ארגונים יותר מתקדמים נכנסים אליו, או אם יש איזשהו מתווך, איזשהו גורם בדרך כלל חיצוני, שבא ומביא לך מערכת עובדת עם ה-KPI שלך, אז אנשים קופצים פנימה. בגלל אני חושב שהקטע של ROI, אני אהבתי מאוד את המספר של ROI כפול 4, אני חושב שהוא מאוד מאוד מאתגר, דווקא בטכנולוגיות בסיס, שהם בדרך כלל, בהרבה מאוד מהחברות, הכי קשה לקנות אותם. כי אם הטכנולוגיות, חברה שצריכה לקנות עכשיו מרקטינג אוטומיישן, היא צריכה קודם, כאילו, היא קונה כלי שלאו דווקא יודעת בדיוק מה היא תעשה איתו מחר בבוקר. כל הזמן אני אומר את זה ש-77% ממשתמשי מרקטינג אוטומיישן הוציאו המון המון כסף על glorified MailChimp. MailChimp זה כלי מאוד מאוד פשוט לשליחת אימיילים שקיים חינמי. זאת אומרת, הם לא מנצלים למלוא היכולת הכלי, אבל עדיין, בערך שמכניסים את הטכנולוגיה הזאת, פתאום מתחילים להסתכל אחרת על תהליך שיווק שלהם, כי פתאום יש להם הרבה יותר דאטה, פתאום יש להם הרבה יותר יכולת to scale את הפעילויות עצמם שהם עושים, וכל מה שקשור לזה. ובגלל זה, כן. אני חייבת לשאול את אפרת, אבל שאלה. כן. Get a room, guys. הריטרן על אינבסטמנט, הכפול 4 הזה, אז מה הריטרן שלך, זאת אומרת, הרבניוס של החברה, זה מה שאת בודקת? זה שעה מצוינת, אני אענה לשניכם. אז א', אני חושבת שעושה הכלים, אז יש לנו פה 3, נכון? סימילר ווב, IBM וקליקטל, ומרקטו, ודטורמה, וסיילספורס, ומרקטו, וכל עצם, החובה עלינו לתת ללקוח, כל הזמן להסביר לו איך הוא מקבל ROI. זה החובה עלינו בתור כלים. אז אם לתת לו את זה בדשבורד ולהגיד איך היית לפני ואחרי, וזה אני מדברת עכשיו על הכלים, ואז אני אגיד לך בתור מרקטיר איך אני עושה את זה. אז אם זה בתוך הכלי עצמו, ואם בתור דוחות חודשיים או דוחות רבעוניים, לתת ללקוח דשבורד שאומר לו, אז בגלל זה קיבלת קונברז'ן יותר גדול, או בגלל זה, אני לא יודעת כל כך בעצם לא רואה, אז אני אדבר על קונברז'ן יותר גדול, או בגלל זה הצלחת להביא יותר לידים, או בגלל זה הצלחת לעשות נרצ'רינג ליותר לידים, או אם אתה מרקטור, אפילו זה קל, בגלל זה גדל לך הפייפליין ב-X, אז זה ממש חובה על הכלי,
ולדעתי בתור מרקטיר חובה עלינו לדרוש את זה, להגיד לו, אם הכלי שלך לא יכול לעשות את זה, אז איך אני יכול לתת את זה? כפיר, זה מאוד מפריע לי שהיא משתמשת רק במרקטו, יש סילבר פופ ויש יוניקה, אז בדיוק על הנקודה הזאת, יש גם אקטון שהם ספונסרים שלהם. אז בדיוק על הנקודה הזאת, אני חושב שאחד הדברים הזה שאמרת, זה שלך אין את הבעיה הזאת של הסלקשן של טולס, כי בעצם את בוחרת IBM. אני חושב שחשוב להתעכב אולי קצת על הנקודה הזאת, כי... אבל רק בלי מלחמת הוונדורים על הבא. לא, לא, אין מלחמת וונדורים, ממש לא, אני... כפיר, זה יכול להיות לך פעלים הרבה יותר מעניין ממה שתכננת. בדיוק. אתם צודקים? אוקיי, זה אני מנסה לראות כאילו אני מהאום. אז ספציפית על הנקודה הזאת, כי זה בעצם יוצר את הרושם שאם אני בוחר את הפלטפורמה של IBM, הבעיה של כל המרקטינג טכנולוגי מבחינתי פתורה. ואני חושב שזו אחת הבעיות בעולם הדאטה ובעולם המרקטינג טכנולוגי באופן כללי, כי יש את הג'יינטים כמו IBM וכמו מייקרוסופט וכמו אורקל והרבה חברות אחרות, שפועלות בשוק שהוא רץ מאוד מהר, והקצב של האינוביישן הוא אינסופי, כל שנה יש פתרונות חדשים, פלטפורמות חדשות, צ'אנלים חדשים שאפשר לפעול בהם, והרבה פעמים מה שאנחנו רואים זה שבעצם לוקח לחברות ענק האלה to catch up, והרבה פעמים אין silver bullet, וזה אחד האתגרים הכי גדולים שאנחנו רואים במרקטינג טכנולוגיז, שאין silver bullet, אין פלטפורמה אחת או ונדור אחד שיכול לתת לי איזשהו פתרון שלם שסוגר לי את הפינה מכל הכיוונים. אני מסכימה, צריך להיות פתרון שהוא open enough להתחבר עם הרבה פתרונות חדשניים אחרים ולאו דווקא הכל מספק אחד. לא הייתי מגזימה, וזה לא, אין לי כאן שום עניין מתוך IBM, אלא לא הייתי מגזימה בכמות הכלים, כי מתוך הניסיון שלי דווקא מעולם ה-IT, לא מעולם המרקטינג, ברגע שיש לך יותר מדי כלים, כמות, אתה צריך עוד 3 אנשים. ואת זה לא ייתנו לנו, זאת אומרת, אנחנו אמורים לעשות, איך זה היה פה, less with more בקודם? כן, בדיוק. אז לא ייתנו לנו יותר אנשים, לכן כמות הכלים צריך לשלוט עליה. אבל לפני שאנחנו מאוד מדברים על הכלים, אבל הייתי רוצה שניקח את זה שנייה איזשהו zoom out. קודם כל הייתי רוצה לשמוע ממך, ארי, כבנם שמגיע מסימילר ווב. סימילר ווב היא חברה שנמצאת במצב מאוד מאוד ייחודי, מכיוון שאתם בצמיחה מאוד מאוד מהירה, אוקיי? כמו שאמרנו, קניתם חברה לפני שבוע, הייתה הכרזה על זה, וזו כבר חברה שנייה, אם אני לא טועה, שאתם קונים, ואני זוכרת שפגשתי את, או שלישית, סליחה, אני זוכרת שפגשתי את המנכ״ל שלך, שהייתם בערך 4 אנשים. אז החברה באמת בקצב גידול מאוד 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 מהיר. איך חברה במצב שלכם משתמשת בטכנולוגיה בצורה אסטרטגית, בצורה לא כהנה, here's a new shiny thing, אלא הנה התהליכים שאנחנו עושים שמאפשרים לנו לצמוח בצורה שגם עדיין שומרת רמת מוצר טובה, customer support טוב, customer success team וכל מה שקשור לזה. הסיפור של סימילר ווב זה ממש מעניין, בגלל עשינו כל זה, לפני שנה וחצי היינו 60 עובדים, היום אנחנו 300, ועשינו כל הגדילה כזה בלי VP מרקטינג. אני ראש צוות של קורפרט מרקטינג, וזה אומר שכל ה-PR ו-publicity וכנסים זה תחת אני. אבל למה עשינו את זה? בנינו צוותים ממש כזה, כמו מפלגות בצבא, מומחים בכל צ'אנל. אז יש לי צוות של social, יש לי צוות של חינוך, יש לי צוות של sales support. אז לכל צוות יש להם כזה יכולות לעבוד כזה בעצמי. אז הם בחרו כל טכנולוגיה שהכי מתאים לכם. לדוגמה, ל-PR בחרנו גורקנה. גורקנה זה הטכנולוגיה הכי טוב, זה מה שאנחנו רואים, בדקנו כל הדברים, ואני לא צריך כזה אישור מ-VP מרקטינג, פשוט שלחתי את העלות ל-COO, הוא אשר את זה וזהו. ובסושל בחרנו כזה כמה כלים, וקנינו כזה דבר אחד ל-Sales Support, שאנחנו יכולים לנהל כל החומרים שאנחנו כותבים ויודעים ועושות טראקינג והכל, ופנימי הקמנו צוות BI, ויש כזה אנשי BI לכל צוות בכל החברה. אז יש לי אנשי BI שהוא מפתח כל הפתרון שאני צריך. אם אני רוצה למדוד PR פנימי, יש מישהו שיכול לעשות את זה. אז כל לינק שאני מקבל ב-PR אני מודד עד הקליק, עד שיגיע, עד הסייל, עד האופורטוניטי לסיילס,
אז כל דבר אנחנו בנינו. זה לא משנה שאנחנו לא מחפשים CMO, שהוא בא עם כל הקריזמה כזה, לשבת בבמה כזה, אבל עשינו כזה כצבא, כדי למתוח בגדילה שעשינו בשנה שעברה. סיפור מדהים, במיוחד הקטע שיש לך אנשי BI לכל, כאילו לכל פונקציה. זה דבר מאוד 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 נדיר. ומביא אותי בעצם לשאלה הבאה, האם בעצם כל העבודה שלנו די השתנתה בגלל כל הגיזמוז האלה? מרקטר היום, מרקטר שנה הבאה, שרוצה להיות מרקטר השנה שיוכרז ב-B2B Marketing Summit 2016. הסקילסט שלו צריך להיות שונה מהסקילסט של מרקטר שהיה עלול לקבל פרס השנה אם היינו חושבים על זה מראש? בטוח, לגמרי. אני גייסתי בשנה האחרונה כמה אנשים, ועדיין הדבר הראשון שחיפשתי היה אנשי שיווק שמבינים מה זה סיפור טוב ואיך להעביר מסר. זה היה נאמבר וואן. ברגע שהיה את זה, אז המשכתי ובדקתי מה הסקילס שלהם ואיזה יכולות וניסיון היה להם בדיגיטל. רוב המרקטירס שהם מאוד מאוד טובים בלספר סיפור ובלהעביר מסר, לא בהכרח יש להם את הניסיון בדיגיטל. אם לבן אדם יש את הרעב הזה והוא מבין את החשיבות ורוצה להתפתח בכיוון, אז אין לי בעיה לגייס אנשים ללמד אותם, כל עוד יש גישה לטכנולוגיה. אין היום מרקטיר שלא מתעסק בטכנולוגיה, או אם יש, אז חבל, כאילו, הוא יהיה מחוסר עבודה מהר מאוד. ואגב, אתה צריך להיות CMO. לא, כאילו, אני יושב על במה, מדבר כל כך יפה בעברית אנגלית, וכל הכבוד לך. כן, אני מיניתי, אבל חייבים להיות בדיגיטל וחייבים להיות עם היד על הדופק. זה בסדר לא לדעת, זה בסדר שיש מלא כלים שאנחנו לא יודעים, וזה בסדר להיות מאוד מאחורה, אבל לרצות להיות שם ללמוד ולהבין את העקרונות, להבין מה זה journey, מה זה conversion. העקרונות האלה שמגיעים בכלל לא מעולם הדיגיטל, הם היו שם תמיד, רק הם קיבלו משמעות אחרת בעולם הדיגיטל. חייבים להבין אותם טוב, חייבים להבין מה המשמעות שלהם בתוך הארגון, וחייבים לדעת למצוא את הכלים הנכונים שיתמכו במדידות האלה. זה אני חייבת לא להסכים עם אפרת. מעולה. חייבת. אני חושבת שגם המרקטיר של 1850 וגם המרקטיר של 2025 יש לו תכונה אחת שהיא הכי חשובה, וזה להבין את הלקוח. וזה בכלל לא משנה הטכנולוגיות. אם ב-1850 הוא עשה את זה בצורה X, אם אנחנו מסתכלים על החברות הכי מדהימות, חברות השיווק הכי מדהימות, אני אזכיר עוד פעם P&G, זה משנה איזה טכנולוגיה המשתמשים? לא, זה משנה שמבינים את ה-moment of truth של הלקוח, ולא ה-buying journey, ולא ה-customer experience, זה חלק מה-moment of truth. זה להבין בדיוק מה הלקוח רוצה. ואם היום זה טכנולוגיה נותנת לנו, מעולה. אז שיגרו מעול הטכנולוגיה לקרות. אני מסכימה לגמרי שאנחנו business to people, אנחנו לא business to business. אני חושבת שזה היה בעבר, החברות שממש הצליחו למכור טוב, כמו אורקל ו-IBM, הבינו שהם מדברים עם אנשים, והם הצליחו לעשות את זה טוב, והיום הם צריכים to adjust, כי אנשים משתנים. אבל בגלל שאנשים משתנים, גם אנחנו משתנים. אבל איש שיווק טוב זה איש שרוצה לעשות הכל כדי להבין את הלקוח. וזה לא משנה הדרך. הדרך היא טכנולוגיה, שמכנולוגיה, 7 דיג'יטל טול, 28, זה בכלל לא משנה. אם הוא מסתכל על הלקוחות שלו כמספרים, לדעתי אנחנו נחשל כמרקטירס. אני חושב לשנה הבאה, כל הטכנולוגיה עד היום השפיעו ממש על השוק. ומה שקרה, אנחנו בנינו כזה עולם של ספאם. לא כזה ספאם באימייל, ספאם בתוכן, ספאם בפרסומות, ספאם במובייל, ואז זה יותר רלוונטי ל-P2P באמת, בגלל צריך את המסר הכי חד שאפשר כדי להגיע לבן אדם הכי מתאים למה שאתה מוכר, ובמיוחד ב-B2B. בגלל אני יכול לכתוב עם כזה מערכת אחת את ה-white paper ולשלוח ל-20,000 אנשים ולקבל את כל התוצאות כבן אדם אחד. אני יכול לשלוח כזה המון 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 חומר. אנחנו גרים בעולם של ספאם. ואז אני חושב בשנה הבאה יהיה כזה פתרונות כדי לעלות על הספאם או להוריד את הכמות הספאם או לשלוח את המסר הכי יעיל שאפשר. וזה
זה האתגר, אני חושב, של שנה הבאה, בגלל זה, זה עולם שבנינו עם כל הטכנולוגיה של שיווק היום. אני רוצה ככה לטפל בדיספיוט בין אפרת לאפרת. אני חושבת שאין ביניכם ויכוח, כאילו, כי גם אפרת... לא, אבל זה בסדר. אני חושבת שאפרת מסכימה שצריך להכיר את הלקוח, אבל היום, כדי להכיר את הלקוח, אתה צריך טכנולוגיה. אתה לא יכול להכיר את הלקוח, אני היום, או לפחות אם אתה רוצה להכיר אותו יותר טוב ממה שהכרת אותו בעבר, כשאני מתחילה היום לעשות את המרקטינג פלן שלי, עוד לא רוצה להכיר את הלקוח, אני רוצה בכלל להכיר את שוק המפתחים בישראל. אז אני הולכת לטול שעושה בעצם אנליטיקה על מה שקורה בווב, והוא אומר לי ששוק המפתחים נמצא שמה ושמה, זה מה שכואב לו, זה מה שמעניין אותו, ותשבעי את ה-IBM, הוא לא משהו מחבב, אוקיי? אני עם זה צריכה לעשות משהו. עכשיו, אם אני לא יודעת שקיים את הטכנולוגיה הזו, אז אני אמשיך לחפש מרקט ריסרצ', לחפש את כל הטרנזקציות שהיו לי מפתחים, אני לא אעשה את העבודה שלי כמו שצריך. לכן, איש השיווק החדש חייב להכיר על קיומם של הטכנולוגיות, מה הוא יכול לעשות איתם, ואז הוא יגיע בעצם להכיר את הלקוח. כן יש חשיבות לג'רני, כי אתה לא, היום אתה לא צריך להכיר את הלקוח כלקוח, אוקיי, אז יש לי מנהל הבטחת מידע, שזה להכאבים שלו, ומה שמעניין אותו זה שלא ייקחו אותו לכלא, כי היה לו סייבר אטאק, אוקיי, כי זה מה שאני צריכה לדעת על הקונה שלי, זה לא מספיק, אני צריכה לדעת שאותו מנהל הבטחת מידע עכשיו מחפש פתרונות, או שאולי עכשיו הוא נפגע ממשהו, או שאולי עכשיו הוא בכלל כבר קנה ממני פתרון או ממישהו אחר, ואני רוצה שהוא יהפוך להיות אדבוקט. לכן אני חושבת שאין פה בכלל איזשהו ויכוח. יש פה את זה שאיש השיווק של השנה מבחינתי, הוא יותר מולטי-דיסציפלינרי. הוא גם עם יכולת לספר סיפור, הוא גם יצירתי, וגם עם יכולת להבין דאטה. אני לא מצפה ממנו להיות דאטה סיינטיסט או אנליסט, אבל אני מצפה ממנו לדעת לשאול את האנליסט את השאלות ולדעת שיש שם תשובות. וזה לא, אני רואה לכם כאילו שזה פשוט, אני יכולה להגיד לכם שעם מנהלי השיווק שעובדים אצלי, אני מטמיעה את השינוי, זה לא טריוויאלי. חבר'ה, לפני שאתם יוצאים לקמפיין, תלכו לדאטה אנליסט, שהוא דרך אגב מקצוע. ותבקשו ממנו את השאלות האלה, מה הבייר שלכם אוהב, מה הוא קנה, באיזה שלב הוא נמצא, מה היו האסטים שעבדו הכי הרבה עבור, בכל העולם עבור אותו בייר. אלה שאלות שאני לא נותנת היום לצאת לקמפיין לפני ששאלנו אותם, ולכן שיניתי את התהליך. זאת אומרת, אחת הבעיות זה לשנות את התהליך. אז מבחינתי, איש השיווק של השנה צריך להיות מולטי-דיסציפלינרי, להבין מה הדאטה יכולה לתת לו. אני רוצה רק להוסיף עוד זווית מסוימת לסיפור הזה, וזה איך חברות מתחרות. אנחנו עובדים עם חברות שנמצאות על כלל הספקטרום של הדיג'יטל טרנספורמיישן. יש חברות מאוד מאוד מתקדמות, יש חברות מאוד מאוד בשלבים צעירים, ויש דבר מסוים שאנחנו רואים בצורה מאוד מאוד חזקה, וזה if all else the same, אם אני משווה שתי חברות שמתמודדות עם מוצרים שהם די דומים, והם פונים לאותו קהל, החברה שתשתמש בטכנולוגיית שיווק בצורה חכמה יותר, יש סיכוי גבוה מאוד שהיא תנצח. וזה גם בגלל economy of scale הכי בסיסי. אם יש לי שתי חברות, לאחד יש marketing automation, לאחד אין marketing automation, marketing automation מאפשר לך לנהל קמפיינים בצורה יעילה יותר. אחד יש BI, אחד אין BI. BI זה לא רק nice to have, זה לא רק פלטפורמה שמאפשרת לך לדעת באופן עקרוני מה היה לך בקמפיין ולהציג גרפים מגניבים ואינטראקטיביים להנהלה. ביי אומר שאני בזמן אמת מסוגל, וזה מה שאנחנו עושים גם אצלנו, וגם חלק מכם עושים את זה פנימית, במיוחד גם בטוח גם אצלך, ביי אומר שבזמן אמת אני יכול לראות שיש לי בעיה בצ'אנל מסוים, ועכשיו אני צריך להגיב. בזמן שהמתחרים שלי מקבלים דוחות פעם בחודש מגוגל אנליטיקס ב-PDF, ואני לא מדבר איתכם עכשיו על פנטזיה, יש אנשים שמקבלים ב-PDF פעם בחודש גוגל אנליטיקס ריפורט, ורק אחרי חודש הם יודעים שלפני 29 יום היה להם בעיה והם איבדו טראפיק. עכשיו, ברגע שאני יודע את הדברים האלה בזמן אמת, אני מסוגל להביא דה פקטו יותר value לחברה, קרי, להכניס יותר לידים לתוך הפייפ, אחר כך לעשות נרצ'רינג יותר חכם, להביא לידים יותר טובים לאנשי המחירות, בסופו של דבר לזכור יותר ביזנס. זאת אומרת, אנחנו צודקים, כאילו כל הנקודות שעלו כאן, אני מסכים איתם לחלוטין, אנחנו צריכים אבל לזכור שטכנולוגיה זה החלטה אסטרטגית.
זה לא החלטה טקטית רק שבאה ונותנת יותר ויזיביליטי, זה החלטה אסטרטגית. חברות שלא נכנסות לתחום הזה ולא מחברות אותו לפעילות השוטפת שלהם, אם המתחרים שלהם עושים, אם כל השוק שלהם נמצא בשלב מאוד מאוד מוקדם, זה משהו אחר. אבל אם המתחרים שלהם עושים את זה, הם כל בוקר מפסידים כסף, אוקיי? זו אמרה מאוד מאוד חדה, ואנחנו צריכים פשוט לזכור אותה, כי פשוט זאת המציאות שכולנו מתמודדים איתה כל יום. התחלתם קצת לגעת בקטע הזה של processes וצוות ואנשים שאתם מביאים. הייתי רוצה קצת לגעת יותר עמוק בסיפור הזה. בוא נגיד, אני עובד בחברה, אם כולנו היינו עובדים בסימילר ווב או בדייטורמה, שגם אני מכיר אותם קצת יותר לעומק, כנראה שהכל בסדר, אוקיי? שתי חברות מאוד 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 סבי, ושילוב של שני דברים, מאוד מאוד סבי, המוצר עצמו הוא מוצר שהוא אנליטי באופיו, וחברות קטנות וצעירות יחסית, אוקיי? אני יכול להגיד לכם שדוגמה, לעשות סורסינג לטלנטס, למצוא אנשים שיהיו המרקטירס החדשים, מאוד מאוד קשה למצוא היום בשוק. אנחנו מנסים למצוא, יש לנו 5 open positions בחברה שלנו, ומאוד מאוד קשה למצוא אנשים שאפשר באמת להביא אותם ועם הידע הנדרש. אין את הידע הנדרש בחוץ, אנחנו צריכים פשוט להדריך אותם וללמד אותם בתוך החברה, בחיבור הזה בין מרקטינג ובין טכנולוגי. איך אתם מתמודדים עם הדבר הזה? את קצת נגעת בזה, אפרת, קצת נגעת בזה, אוקיי? אבל איך אתם מתמודדים עם האתגר הזה, גם עם האנשים שכבר יש בצוות, אוקיי? כי לפחות חלקכם לא הגעתם לטבולה ראסה, ומסיימים שיש לנו עוד 3 דקות, אז נסגור רק בנקודה הזאת. איך אתם מתמודדים עם הדבר הזה, גם עם להקים צוות וגם עם להתמודד עם הארגון, שהארגון לאו דווקא נמצא באותו ראייה כמוכם? אז אני יכול להתחיל מארגון שהוא באמת קטן, מצד אחד, טכנולוגי מצד שני. יש איזשהו מתח כזה שאנחנו רגילים שמחלקת ה-IT בדרך כלל זו שמגשרת על הפערים הטכנולוגיים ומאוד עוזרת. ואני חושב שבעולמות האלה הם גם understaffed וגם לא ממש מכירים את הכלים ואת היכולות. וגם אנחנו בתור חברה טכנולוגית מתמודדים עם האתגר הזה בדיוק. כלומר, אנשים שהם אנשי שיווק, שמכירים את העולמות, גם עם הפרסום הדיגיטלי וכן הלאה, קשה להם מאוד עם הצדדים הטכנולוגיים, והדרך שלנו לגשר על הפער זה או להשתמש בשותפים וספקים שבעצם עוזרים לנו להטמיע את המערכות האלה ולתמוך במערכות האלה. מצאנו שזו דרך מאוד מאוד טובה להתגבר על הבעיה. וגם בבחירה של הטכנולוגיות, יש, אין מה לעשות, יש פלטפורמות שהן יותר קשות לטיפול, ויש פלטפורמות שיותר קלות לטיפול, וזה יכול לעשות את כל ההבדל. עד כדי היכולת של בן אדם אחד לתפעל הרבה מאוד מערכות, או שיהיה מישהו שהוא דדיקייטד למערכת ספציפית. אני רואה את הזמן, ואנשים רוצים ללכת להפסקה, אז אני אקצר מאוד. Hiring is the most important things we do, by far. מי שאנחנו מגייסים, למה אנחנו מגייסים, איך הוא מתאים culturally, ואיך הוא מתאים לפוליטיקה הארגונית ושל הצוות. וצוות שיווק ללא פוליטיקה, לדעתי, זה הדבר הכי חשוב שצריך לעשות. בעולם שהוא בעיקר נשי, זה אפילו עושה את האתגר יותר מעניין. אז נכון שצריך ידע בטכנולוגיה, לא מתווכחת עם אף אחת, ומולטי-דיסציפלין, ולהיות אג'ייל וכיוצא בזה, מבחינתי זה גיוון. מבחינתי הדבר הכי חשוב זה כן אנשים שיש להם את ה-added value מעבר למולטי-דיסציפלין טכנולוגיים ומבחן IQ גבוה, זה מבחינתי גיוון. אני כבר, את הג'ים את הגבוה יש להם. עכשיו מה מעבר? המעבר מבחינתי הלויאליות, הרצון מעבר, להאמין במטרה אחת ולעבוד כצוות. כמה שזה נשמע הכי בסיסי בעולם, אני מאוד מאוד מאמינה שזה הדבר הכי חשוב בגיוס. ואחר כך הטכנולוגיה תבוא. אני חושבת שאחד הדברים הכי חשובים זה שהצוות יבין את החשיבות של הטכנולוגיה, אם הוא לא שם. לשלוח להדרכות, לשלוח להטמעות, לשים אותם איפה שצריך לשים אותם כדי שהם ילמדו. אם הם מבינים את החשיבות של זה, הם ירצו ללכת לעשות את זה לבד. אני חושבת שאחת ההוכחות הכי טובות לזה שזה חשוב ושזה עובד, זה כשמחלקת המחירות מגיעה אלינו
אליי או אל כל אחד מאנשי הצוות שלי ומבקשת מהם להפעיל איזשהו כלי טכנולוגי כדי להראות להם מה קרה פה, מה קרה שם, או מי הוריד את הווייט פייפר, או אם אני יכולה לפנות ולעשות קישור דרך המערכת שלי לאיזשהו בן אדם. וזה קורה יום יום עכשיו. וזה היה בצורה אחרת לגמרי. זה לא שהלכתי וניסיתי לשכנע את המחירות שזה חשוב, הטכנולוגיה השיווקית שאנחנו מטמיעים, אלא התחלתי להפעיל אותה, עשיתי את מה שאני צריכה לעשות, אנשי המחירות ראו שהדברים עובדים, הם גם מקבלים נוטיפיקיישנס, כי יש לי כלים מאוד מאוד יפים שמשתפים אותם בתהליך, והם חוזרים אליי ומבקשים ממני את הדברים האלה, אליי או אל אנשי הצוות שלי, ואם אנשי הצוות שלי לא יודעים לתפעל את זה ולהראות את זה ולשווק אחר כך פנימית בתוך הארגון, אז יש לנו בעיה, ושם הם צריכים להיות ממש ממש טובים, הם מבינים את זה ולשם הם הולכים. בתהליך הזה של ניהול השינוי, אני רואה את הצורך גם לעשות את השינוי בתוך הארגון, בתוך ארגון השיווק, וגם מחוצה לו, במיוחד בלינקג' בין סלס לשיווק. אני מאמינה כמו אפרת שצוות, זה אחד הדברים החשובים ביותר. אבל הדרך להצליח בשינוי זה quick wins, לייצר כמה wins שמשכנעים את הארגון ואת השיווק של לעשות אנליטיקה על הלקוח ולהכיר אותו יותר טוב, ועשינו את זה באחד הבנקים למשל, והראינו עלייה של conversion והכנסות בצורה משמעותית, בעצם אותו quick wins עשה אחר כך מהפכה באותו בנק. אז quick wins לדעתי זה אחד הדברים המרכזיים. ובסימילר וויב יש לנו חוק אחד לגיוס עובדים, וזה לוותר על האיגו. צריך לגייס אנשים שעושים את העבודה יותר טוב ממני. זה אומר שיש לי צוות של 12 אנשים, כל אחד מומחה שמה שהם עושים יותר טוב ממני. אני לא יכול לעשות את העבודה הכי ברמה שלהם, ואז אני יודע שאני יכול למצוא חלב. על הצוות, וזה החוק, אני חושב, הכי חשוב בגיוס, וזה גם עם טכנולוגיה. טכנולוגיה, כדי לבחור טכנולוגיה, זה כמו חתונה. זה יש onboarding process, יש השקעה בחינוך, יש כן, אנחנו עובדים מזה, כאילו סקס, חתונה וכן. מזל שהפאנל עומד להיגמר. כן, וכדי לבחור טכנולוגיה או לבחור כזה עובד חדש, זה כמו חתונה, צריך להיות כזה 100%. וזה היוצא שלי. וכן, ונקווה שזה לא יגיע לגירושין או חלילה וחס. כן. תודה רבה רבה, הפאנל השני שאני מריץ כאן ואני גם חורג מהזמן, היה נהדר. תודה.